קצות של במבוק, שמים לו, קושרים אותו, הוא מתיישר. ככה עץ שגדל עקום כבר נהיה גזע, תנסה לשים לו גם פיגומים, לא יעזור לך. עלה, זה בומבה, אין לאן, לך תיישר אותו עכשיו. זה קשה, זה בעיה רצינית. לכן כל אחד צריך לדעת את גודל האחריות שלו כלפי עצמו וכלפי כל הסביבה שלו. הקדוש ברוך הוא לא ישאל אותך רק על עצמך. הוא ישאל אותך על כל הסובב. מה יכולת לעשות ולא עשית? או מה יכולת לעשות ועשית, ולפעמים אפילו הרבה יותר ממה שלכאורה היה נראה, התאמצת. זה חביבי, זה אדם שהוא גדול וענק אצל הבורא יתברך. הרי אי אפשר לתפוס את זה. אני לוקח אפילו כדוגמה הכי פשוטה. לעניין שעומד לפנינו, ממש דורך על פתחנו, וזה בדיוק, זה פלא פלאות. היום אנחנו נמצאים, רבותיי, בהילולה של מרן, אביר הרועים, ענק שבענקים, גדול שבגדולים, מנהיגם של ישראל, האבא הרוחני והגשמי שלנו, שדאג לכל מחסורם של ישראל בגשמי וברוחני. מרן רבנו עובדיה יוסף, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. כמה הרב טרח ויגע בשביל להביא את עם ישראל למצב שהוא נמצא. רבותיי, תדעו לכם, בלי מרן היום לא הייתה תורה בישראל, זה פשוט. כל הישיבות הספרדיות שאתם רואים זה הוא. כל האברכים הגדולים שאתם רואים היום תלמידי חכמים זה הוא. היום תורות תלמידי חכמים ששולטים בהלכות. איפה היה פעם דברים כאלה? לא היה אנשים שיודעים הלכות. כל הדוג מרה, גמרה, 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 מקסימום קצת משנה ברורה, וכל שאלה שיהיה תשאל אותם ספק, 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 אין להם שום דבר בהכרח. היום תורות אנשים עשירים בידע. מאיפה זה? מאיפה זה בא? זה מתורתו של מרן. איך הם נהיו תלמידי חכמים? זה הרב עובדיה לקח את האבות שלהם בירושלים. כל התלמידים שאתם מכירים כמעט, כולם יודעו לכם שזה אבא שלהם היה אצל הרב עובדיה, והוא דחף אותם פנימה. כמה אחריות הייתה לאיש הזה. וצובל לפתחנו הבחירות. תעצרו רגע ותחשבו. רבותיי, אני שומע שטויות מאנשים, זה פוליטיקה. אתה פרא אדם. מי שאומר דבר כזה, רבותיי, זה אדם שאין לו טיפת יראת שמיים. אתה מדבר על הרב קניאבסקי, אתה מדבר על הרב שטיינמן. רבותיי, היום בדור שלנו, אנחנו היתומים. הרב קניאבסקי, עליו ושלום, רב חיים, עליו ושלום, זכרונו לברכה, ישראל נפטר. הרב שטיינמן נפטר, הרב עובדיה איננו, הרב שלום כהן, אנחנו יתומים, היינו ועיניו. הרב שיהיה בריא, שיבדל לחיים, הרב גרשון אדלשטיין אצל אשכנזים היום, הוא למעלה, הוא הראש. הרב גרשון אדלשטיין אתמול התבטא, תקשיבו למילים, הלוואי והייתי צעיר והיה לי כוח לעבור בית בית לדפוק, הייתי עוזב את הגמרא, את הלימוד, לדפוק, לשכנע אנשים להצביע בבחירות, לחזק את התורה. אנשים, אז מה, אתה רוצה להגיד שהוא מדבר פוליטיקה? עכשיו הרב מאי, המבוגר, שיהיה בריא, מסתובב, שלשום ראיתי אותו, הוא הולך מהרצאה להרצאה, אין להם מנוחה רגע. הוא מדבר פוליטיקה? מרן הרב עובדיה מדבר פוליטיקה? אני מצליח, איך אנשים מעיזים לפצות את פיהם, לדבר, והיו מלעיבים במהלכי האלוהים? תגיד, משתגעתם? מאיפה זה בא השטויות הללו? רבותיי, התורה בסכנה, הוא קורא לזה פוליטיקה. על איזה פוליטיקה אתה מדבר? אנשים אין להם מה לאכול. עזוב, בואו נשאיר רגע אפילו את התורה שנייה חלילה. אי אפשר להגיד דבר כזה, להשאיר אותה בצד. תחשבו על זה. אנשים אין להם מה לאכול. איפה שאפשר לקחת ולנשוך אותם, נושכים אותם. וזה מפרט בבני תורה לוחצים עליהם כדי לעשות גזירות במיוחד לחרדים. זה הרי הזיה. אתה עומד מן הצד ואומר, שמע, אני לא מצביע או אני לא... איך לא אכפת לך? איך לא כואב לך את כאבו של השם יתברך? אתה בא שר לקדוש ברוך הוא בשמחת תורה, אתה מראה לו שאתה אוהב את התורה, אתה קנה חתן תורה, ולא אכפת לך מהתורה בכלל. על מה אתה מקשקש? מה אתה מספר לסיפורים? טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף? היו נותנים לך $500, היית הולך להצביע, ואתה מספר לי, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף? איפה התורה שלך בכלל? איפה התורה שלך מונחת שלא אכפת לך מהתורה, שהתורה הולכת ליפול חלילה? רבותיי, הכל אלים בסכנה, תלמודי התורה, אתם יודעים חלילה מה יקרה אם הפעם הם יעלו? אני רוצה אפילו לחשוב על זה. רבותיי, זה כבר לא הפעם הקודמת. עכשיו הם כבר על הסוס. בואנה, הנה, היינו, ואנשים עדיין מאמינים בנו, עם כל השטויות שעשינו. מי היה מאמין, רבותיי, שאפשר לקחת ולעשות הסכם כזה מטורף? הסכם עם לבנון. כזה מטורף בלי ממשלה, בממשלת מעבר, דבר שלא מתקבל לדעת בחיים. ומי מאשר אותו? כמובן בגץ. זה החברות שלהם. רבותיי, זה הזיה. זה מטורף. זה יותר ממטורף. אני כבר לא מדבר על כל השטויות שמסביב. איי, איי, איי. אני אומר לכם, הלב שלי נשרף. אני משתגע. אני משתגע מהעיוות הזה, מהשקר הזה. איך אנשים לפעמים קוראים לעצמם דתיים ומדברים כאלה שטויות. שכאלה קוראים לעצמם רבנים ואומרים לאנשים, אל תצביעו, זה אסור.
איזה אחריות אתם לוקחים על כתפיים שלכם? רבותיי, כל השנה וחצי האחרונה, כל הרבנים האלה והאנשים האלה שהפריעו לאנשים להצביע, הם ישלמו על כל הזמן הזה ועל כל הביטול תורה הזה ועל כל הרוע הזה שקרה. דמעת העשוקים שאין להם מנחם, מי ישלם על זה? האנשים האלה. היה לך ביד, זה רשעות, היה לך ביד את האופציה ללכת. נמאס לי להצביע, מה כל רגע נצביע? תגיד, לא נמאס לך, אני אלך כל יום תפילין? כל יום תפילין? די. כל שבת נשמור שבת? קצת, לך טייל. תגיד לי, אנשים השתגעו פה? מה זה הקשקוש הזה? יש מצוות עשה מדאורייתא ועשה ככל שדיברוך, עכשיו פתאום כל אחד נהיה לי חכם? איפה הלכת? איפה המוח של בני האדם מסתובב? זה מה שמשגע לי את השכל. אני לא יודע איך אפשר לחשוב אחרת, אני לא יודע איך ארוך שורות כזה עקום, כזה עקום להיות. באים לך בטלוויזיה, איזה אחד ברקוביץ' אחד, איזה מילים הוא פותח את פיו, הם אומרים שאנחנו בטלנים, רק קוראים בתורה, אנחנו נעלה, אנחנו נעשה להם שמות. מישהו עשה שמות לעם הזה יותר מהם? אתם ראיתם פעם שגדולי תורה עשו שמות לעם? כל הזמן דאגו לדאוג למשפחות עניות, למסכנים, למה לא, לתורה, יש מישהו רחמן יותר מגדולי הדור? אתה בוא לבלבל שטויות כאלה? אנשים, הם לא אכפת להם מהעם, הם בטלנים. תגיד לי, ארגון ידידים, 48,000 כמדומן מנויים, כולם שם חרדים, מי הקים את הארגון הזה? גמחים, מי עושה גמחים? תגידו לי, יש גמח בתל אביב? יש גמח בסביון? יש דבר, יודעים מה זה גמח? תגיד לו גמח, הוא לא יודע מה זה. גמח, גמח, גז, מים, חשמל. הוא יודע מה זה גמח. גמילות חסד, מה זה גמילות חסד? יש דבר כזה? רבותיי, בבני ברק, גמח מוצצים, גמח מטרנה, גמח כלי עבודה, גמח כלי רפואה. אין משהו שתגידו לי, יש כזה עובי, ספר עובי כזה, גמחים בבני ברק. תראה לי עוד מקום של דבר כזה. תראו לי במירון, שבן אדם מגיע למירון, שוקו בחינם, לחמניות בחינם, עוגות בחינם, שתייה בחינם, בשר על האש. איפה יש דברים כאלה? תגידו מקום אחד שמשחקים כדורגל, שיתנו לך פופקורן אחד בחינם, יחנקו אותך. תגידו לי מקום אחד שיש את הדברים הללו, שספרו לי על הקשקוש הזה. אתה בא לספר לי, אתה בא לתת לי מוסר, פרא אדם שכמוך יושב בטלוויזיה, יודע כמה אתה מקבל 40-50 אלף שקל על הקשקושים שאתה מקשקש ומרעיל את העם, אתה בא לתת לנו מוסר, אפס מאופס. איפה ארגון זקה? מי הולך לאסוף את החלקים? למה אין עלינו קצת ביקורת לטובה? פעם אחת, שנאה, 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 זהו, הדתה, הדתה. ספרו לי משהו טוב פעם אחת. איפה ארגון זקה, איפה ארגון עזר מציון, איפה ארגון, איך קוראים לה, שרה, איך שכחתי, יד שרה, אתם לא מבינים, איפה הארגונים של חסדי יואל שמחלקים כל שבת לכל מי שבבית חולים, דתי, חילוני, אוכל שאתה בשבת שמה שיהיה לך לקידוש שלך, איפה יש דברים כאלה, תגידו לי רבותיי, אנשים יושבים לילות שלמים לארוז, איפה יש את הארגונים שמחלקים אוכל בפסח לחגים, איפה יש את הדברים האלה, ספרו לי, אנחנו לא אכפת לנו מהעם, איזה אשמה מטורפת זאת. איזה מין בן אדם חסר אחריות מדבר כך? תתבייש לך. אבל אתה האדם הזה צריך ללבוש בושה בפרצוף שלו. אתה יהודי? איך אתה מתנהג? על מה אתה מעלילה עם עלילות? יש דברים כאלה בעולם? יש מישהו שעושה את העבודה כמונו? יש מישהו שעושה את מה שאני עושה ביום ולילה? אני הייתי צריך, לא בשביל משהו, הייתי צריך לקבל מדינת ישראל את המדליה הגדולה בעולם. הלו, הבן אדם הזה רץ יום ולילה לעזור לאנשים. אתם יודעים כמה זוגות אני ישבתי כדי להוציא אותם מגירושין, וברוך השם הצלחתי. שקל אחד מישהו שילם לי במדינה הזאת. על מה אתה מסתכל? על מה אתה מקשקש במוח? בושה, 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 רבותיי, תעודת עניות. למה? למה לקחת עם שלם, רבותיי, קהילה שלמה ולשפוך עליה כל יום זבל? ואת הערבים הם מנסים ורוממים, תתביישו לכם כבר. 53 מיליארד יש להם בשבילם ואין להם מילה אחת רעה עליהם, ששוחטים אותנו והורגים אותנו יום ולילה. מה מצאת בנו, אבל? בושה וכלימה, ואנשים שומעים את השטויות הללו, ואתה יושב מן הצד, אתה עוד יכול לשבת על הגדר? תורה נמצאת בסכנה. איך לא תרים את הטלפון לדוד שלך, לאח שלך, תבכה להם? חבר'ה, צריך להצביע שעה, צריך להקים את התורה. אני לא מצליח להבין, אני אומר לכם את האמת, לא מוצא קו זכות אחד למיליון לאנשים האלה. לא מוצא. לא מוצא. ללכת לקחת פתק? ללכת לקחת, רבותיי, תקשיבו טוב, שלשום הייתי בכנס, היה רב דוד יוסף והיה רב מאיה. תשמעו מה סיפר הרב דוד, תקשיבו טוב. אומר, הייתה הלוויה של הרב כדורי עליו השלום. אני הייתי בהלוויה שלו. היה שם 250,000 איש. הלוויה גדולה, הרב כדורי היה צדיק יסוד עולם, תלמיד חכם עצום. לא רק שהיה מקובל גדול, אנשים חושבים מקובל, עושה קמיעי. יש אנשים שחושבים מקובל זה עושה קמיע. שוגעים. אתם יודעים כמה ליצנים יש ברחוב, אומר הוא מקובל, הוא מקופל.
הוא לא יודע לקרוא עוד אחד. אני אפתח לו ספר של שער הכוונות של רבנו הארי, אפתח לו עץ חיים, מילה הוא לא מבין שם, מילה, הוא מבלבל את השכל, לא שום הבנה ושום השגה, הוא מבלבל את המוח. הוא גוזל אנשים ושרלטנים ושקרנים, ואנשים הולכים אחריהם כקיצון לטבח. זעזע. הרב כדורי עליו שלום, הרב עובדיה סיפר, אומר, אני הייתי, כשהייתי ילד, נכנסתי שהרב כדור היה מלמד זקנים, היו לומדים שולחן ארוך, טור שולחן ארוך. רבותיי, טור שולחן ארוך, זה לא בדיחה. זה ללמוד טור עם שולחן ארוך, ללמוד טור בית יוסף, שולחן ארוך עם כל נושא הכלים, זה לא פשוט בדיחה, זה חדיכת עבודה. הרב כדור, כולם יושבים מספרים, יושב בלי ספר ככה. הוא סוגר את העיניים והוא נותן להם לקרוא. הם טועים ומתקן אותם בעל פה. הרב אומר, הוא היה יודע את זה בעל פה. אתם יודעים, היה רב כדור, היה תלמיד חכם עצוב, והיה צדיק שותק, לא מדבר מילה. הצדיק השותק, קראו לו רבי יצחק השותק, כדור רבי יצחק הארוך, היה גבוה. אבל מה? ענוותן, אין דברים כאלה. רבותיי, הרב כדורי נפטר לבית עולמו. מרן הרב עובדיה הראשון שהספיד אותו. תשמעו מה מספר הרב דוד. הרב מספיד אותו, על מה הרב מספיד אותו? כל ההספד הוא לא דיבר על כלום. בזכותו ש"ס, היו מצביעים הרבה לש"ס. בזכותו ש"ס, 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 ש"ס. כל הלוויה, זה היה ההספד. הרב דוד אומר, חרה לי. מה הלוויה של הרב כדורי, חסר מה לדבר, הוא מדבר על ש"ס. הוא אומר, הכנסתי לאוטו עם אבא, אמרתי לו, אבא, מה ש"ס? הבן אדם נפטר, איפה הקבלה שלו, איפה התורה שלו? הרב עובדיה מסתכל עליי ואומר, תורה? קבלה? בוודאי שהיה בו. אבל זה כזה קטן ליד מה הזכויות שלו שבש"ס, וכשאדם נפטר צריך לדבר את הזכויות הכי גדולות, והזכות הכי גדולה שלו זה שהוא עזר לאנשים להצביע ש"ס, שבזכות זה היה הרבה תורה בעולם. כמה תורה שהוא ילמד זה לא יהיה קוצו של יוד ממה שעשה פתק אחד. אתם מבינים על מה אני מדבר? אתם מבינים את היחס? אתה פתק אחד שם, אתה נותן כוח אולי. זה כבר נהיה חזון נפרץ להגיד של ממשלה של 4 שנים. אבל לתת, תחשבו על זה, ממשלה שתחזיק שנה, שנתיים, 3, 4, ויהיה תורה, יהיה כסף של לימודי תורה, יפסיקו כל הרשעים האלה לנגוס לנו במוח. עולם אחר לגמרי, לא יפסיקו לתת כל מיני כשרויות בר מינן, זה עומד לצאת החוקים שלהם. כשרויות שאין בהם כשרות בכלל, יהיה כתוב כשר וזהו, וזה לא כשר. מכשירים את השרץ ב-150 טעמים. איפה כל הדברים שבשאר, אם זה חיתון של זכר עם זכר ונקבה עם נקבה, בר מינן, כל הזבל שלהם, ירחם השם ישמור ויציל. אנשים נאורים הם קוראים לעצמם. הנה שיהיה בריא רון, סיפר לי, היום. היום הלכתי לשם זיכה אותי ללכת לדבר בתעשייה האווירית. הגעתי לשם, הייתי עמום, בן פורת יוסף וזה 100 איש בבית הכנסת. איזה יופי. רבותיי, דיברתי שם כמעט 50 דקות. דיברתי, ביקשו ממני שנדבר על הרב עובדיה. דיברתי על פרשת נוח, ודיברתי על פרשת הרב עובדיה. ממש, היה בסייעתא דשמיא סור חזק ביותר אנשים. ככה, היה שם זקן אחד רבותיי, מבוגר, יושב. כל השיעור בוכה. כל השיעור בוכה. ממש מרגש כל כך היה לראות את זה. אז הוא מספר לי בדרך, אומר לי הרב, אתמול הייתי באיזה מקום, אני רואה אישה אחת, תראו איזה אנשים מטורפים. אתם מכירים את הכלבים האלה שבר מינן, חוץ מכבוד המקום, שהריר שלהם נוזל לרצפה, אתה רואה חוטים. היא קנתה ארטיק, היא עושה ביס, ונותנת לכבל ביס. והיא ביס, והוא ביס. איזה לכם! זה הנאורים, אתם מבינים? זה האנשים החשובים. איגואנה באוזן, נחש באף, אנשים חתולה פה, כלבים, הכל, והם הנאורים, ואנחנו הדפוקים, מגדלים ילדים. מה אתה מגדל ילדים? מה אתה רוצה שאני אגדל? מה אני אמור לגדל? תולעי משי. תבין מה הולך כאן, אני לא מצליח להבין. ואנשים, רבותיי, לא מבינים שהדור שלנו, רבותיי, זה לא אנשים של פעם, רבותיי. פעם אנשים הכירו את הבורא. אנחנו הגענו לדור שאנשים כבר, אין רשעים, יש טיפשים. נבערים מדעת. דורו של אברהם אבינו היו נבערים מדעת, אומר הרמב״ם. הם לא מבינים כלום. רבותיי, היום אנשים בגדר נבערים מדעת, לא יודעים כלום. הם כבר לא מכירים מה זה תורה. אין לו הבדל לאכול חזיר או לאכול כשר. הוא לא מבין למה. אין לו שום היגיון לבוא לשמור שבת. אין לו שום היגיון לבוא לברך. הרב דוד מספר, אומר, ראיתי באיזה מקום, הביאו רב אלוף אחד, רצו לתת לו לברך, להדליק את הנרות, רב אלוף. מחזיק את הסידור, ברוך אתה, עכשיו היה כתוב, ברוך אתה השם, יוד יוד, ברוך אתה יו יו. הוא אומר, ראיתי עמום, רבותיי, ברוך אתה יו יו. אתם מבינים איזה מטורף זה?
זה מצחיק אתכם, זה קורע את הלב, זה מזעזע. לאן הביאו את העם הזה? כשיהיה לנו כוח, רבותיי, אנחנו נוכל להפיץ עוד יותר תורה. תדעו לכם, היה תקופה ארוכה מאוד שהייתה נשירה גדולה מישיבות. למה? בחורים נמצאים בישיבות. להיות בישיבה זה לא פשוט. אם אתה לא מבין את החומר, אתה יושב כמו גולם, אתה משתעמם. משתעמם, זה כבר מכאן הדרך החוצה. מה עשו? בשעס, הלכו ועשו רשת של חונכים. מביאים אברכים, יום יום יושבים בישיבות עם הבחורים החלשים. 20 מיליון בשנה. שמעתם? 20 מיליון בשנה. הדבר הראשון שעשה ליברמן, הוריד את זה. אתם יודעים מה עשה אריה דרי? תשמעו, תראו איזה מפלגה. אהנן! תשמעו רבותיי איך הם חושבים על תורה, מה מעניין אותה? זה לא סתם. הוא הלך, מצא איזה נדיב אחד, הוא הסתובב בעולם לחפש נדיב שיסכים לתרום. מצא נדיב, אמר לו, תשמע, אני נותן לך 5 מיליון דולר, יאללה, יש לך להשנה. 5 מיליון דולר, יאללה. פתאום יום אחרי זה הוא מתקשר אליו ואומר לו, לא, אני נותן לך, רק 750 אלף דולר, וככה אני אתן לך, אני לא יכול ככה, אני אתן לך את זה במשך כל שנה 750 אלף דולר. הוא אומר, תגיד, אני צריך את זה לשנה, מה כל שנה? שנה הבאה בעזרת השם נהיה בממשלה, אין לנו את הכסף, מה העניין? לא. תשמעו מה עשה הרב אריה דרעי, תראו את זה חכם. הלך לאיזה עשיר אחר, אמר לו, תלווה לי 5 מיליון דולר. אמר לו, מה תחזיר לי? אמר לו, נותן לך כל שנה 750 אלף דולר. שמעתם? תיווך ביניהם, לקחת 5 מיליון והוא החזיר לו. אומר, עכשיו נגמרה השנה. מה יהיה שנה הבאה? אתם ראיתם פעם מפלגה כזאת שאכפת להם? טוב, אין, מה אתה רוצה שאני אעשה? הוא ילך לדאג לעצמו? על מה? יש להם ערך לתורה. הרב עובדיה תפס אותם מהאוזניים. בחינך אותם, תורה זה לא קשור לפוליטיקה. צריך להפוך את העולם להשיג. אין מהממשלה תשיג מתחת לאדמה. אתם יודעים כמה מורים עבדו בלי כסף עד עכשיו, כמה לא קיבלו כסף. אין לכם מוסר, רבותיי, זה דברים שלא קורים במקום אחר. בית ספר חילוני שנייה, לא רק שלא, אם לא ייתנו להם כסף, בכלל לא יהיה בית ספר. זה לא, רק חסר להם במשכורת, הם עושים שביתה. מישהו פעם ראה בישיבות, בתלמודי תורה, שביתה? לא היה ולא נברא ולא יהיה גם. אין דבר כזה. פעם היה סיפור עם רב שח, עליו השלום. המורים לא קיבלו במשך 10 חודשים, תקשיבו טוב, 10 חודשים אין להם מה להביא הביתה, אין כסף. אין כסף. באו לרב שח. אמרו לו, הרב, אין לנו כסף. אמר להם, השם יעזור. אמרו, השם יעזור, השם יעזור. אולי, כבוד הרב, נעשה שביתה. רב שח נתן להם מבט, הם כמעט מתו. והילדים יהיו ברחובות! אז הם, לא, חס ושלום. אמרו לו, טוב הרב, אז אולי אחרי צהריים שביתה של שעתיים. ובשעתיים יהיו ברחובות! בקיצור, רבותיי, הורידו את הראש, ביקשו סליחה והלכו. והמשיכו לעבוד. אתם מבינים איך עולם התורה מתנהל, ואנחנו המזולזלים והבטלנים, והשרלטנים והמחפשי כסף. איזה ליצנות זאת. איזה עולם שקר אנחנו חיים. יש להם כלי ניגוח תקשורת, ועל מי שהם רוצים זורקים זבל, וכולם הולכים אחרי, כן, הדתיים. תסתכל על עובדות, אתה שומע את השטויות שלהם, איך אתה שם את המסך הזה בבית שלך בכלל? זה מטורף! איך אתה שומע את השטויות שלהם? איך אתה מאמין לשטויות האלה? אנשים נבערים מדעת, אם היה הסכם, כמו שעשה זה, לפיד הזה עכשיו עם לבנון, היה הסכם כזה שלא מוצא חן בעיני אחרים? אתם יודעים כמה מדברים על זה בתקשורת? היו הופכים את העולם. שום מילה. התקשורת והבגץ והשמאל, זה ישראל, להבדיל, כן? תקשורת, בגץ ושמאל, חדו. כמו להבדיל, ישראל הוראה את הלכות שבריחו חדו, זה עכשיו זה בצד של הסדרה האחרה. סדרה האחרה זה 3 ביחד. תקשורת, שמאל, ותקשורת, ובגץ, חדו. שלא יהיה לכם אפילו ספק. הרב דוד אמר, מישהו אמר שנפנה לבגץ, אז הוא התחיל לצחוק, הוא אומר, זה אפילו לא בדיחה, הוא אמר, 100 פעמים היה לנו עם בגץ, דיון בין חרדים לחילונים, בכל 100 פעמים קיבלנו 0. אפילו פעם אחת לא הייתה הצלחה בבגץ. אני אמרתי לכם, מה זה חנין זועבי שהיה את המרמרה, אמרתי לכם, בגץ יאשר אותה, שדקתי ב-100%. מה שלא יהיה רבותיי, בגץ תמיד בצד השני. אין שם שום קשר לעם היהודי. פשוט מזעזע.
אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, את גודל האחריות של הכתפיו. מרן הרב עובדיה הרגיש אחריות. מה, אני רק אחד, מה אני מסוגל לעשות? רבותיי, אתם יודעים מה הוא עשה במצרים? אתם יודעים, הרב סיכן את החיים שלו. אנשים רצו להרוג אותו. הוא נלחם שם בקשרות, רבותיי, הקשרות שם הייתה, מאכילים אנשים, נבלות וטרפות, סוסים הם מאכילים אנשים. הרב אומר, מזעזע, היה עובר. ראש הקשרות שם רצה לנשוך את הרב, הוא ניסה לשפוך עליו חומצה, ניסה לראות בו, והשם בסוף, הוא בא לארץ, הוא ניסה לראות ברב, והוא מת כאן, כמדומני שיערו בו. תורף, והרב לא פחד מאף אחד. אמר, אני עולה, השם לא פחד מאף אחד. אף פעם הרב לא פחד מאף אחד. יום אחד הרב אמר איזה משהו, בשיעור במוצא שבת, על מי הוא דיבר אז? על שריד? על מי הוא דיבר אז? הוא דיבר על שריד וזה, ואמר, מה שמו? שבוע אחרי זה, בא אליו, אז היה אלי ישי, אומר לרב, הרב, מה אתה אמרת בתקשורת, כולם שמעו אותך, שאתה אמרת, שריד ימח שמו. ואתה פניך, דך. בשיעור הרב אמר, אני אומר עוד הפעם, ימח שמו, ואף אחד לא יגיד לי מה להגיד. אתם הבנתם? אתה תגיד לי מה להגיד? מי אתה? שם שקט. רבותיי, תקשיבו, הרב לא עשה חשבון לאף אחד. הלך אחרי האמת כמו שהיא. והיה כמו ארי בראש החבורה. היום אנחנו יתומים והיינו ואין אב. אבל כל אחד צריך לדעת, רבותיי, את המעלה הגדולה שלך, שלך, שלי, שלנו, לקיים את דבריו. גם הפלפל שרבכם מת, תורתו לא מתה. רבותיי, לא סתם משמיים עשו את הבחירות, ממש סמוך ונראה לפטירה של הרב, זה הרי לא נתפס. הרב ממש, אני אומר לכם, בשמיים יושב וצועק, אין לי ספק בזה, צועק, מה, על מה הוא מתפלל עכשיו? רק על דבר אחד. ריבונו של עולם, שהמפלגה של ש"ס תצליח, שהרשעים האלה ייפלו. בעזרת השם, ביום שלישי, אנחנו נשמע שמרץ לא עברה את אחוז החסימה כמו שהם מנבאים להם. וכל הערבים לא עברו את החסימה, אחוז החסימה. אומרים שזה הולך להיות פעם ראשונה בהיסטוריה שלא ערבים בממשלה בכלל. תבח שם עולד, הגיע הזמן קצת לעשות ביעור חמץ. קיון. ולא יעבור גם אינשאללה, גם ליברמן לא יעבור. גם הוא כבר ירד משש לחמש, הוא כבר קרוב לארבע, שלוש, שתיים, אחד, אפס, זירו! הביתה! חזור לרוסיה, לכל ארטיק. די, אנחנו צריכים שקט. אני אמרתי להם בשיעור ביום שלישי, ואני אומר גם לכם, בעזרת השם, אם זאת תהיה התמונה, כולנו מקבלים מנות שבוע שעב, שבוע הבא לומר פה ביחד, נשמת כל חי בשמחה בעזרת השם. זה המתנה שלנו לקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים נשמת כל חי, רוצים לנשום, נשמת. הוא לקח לנו את הנשמה, לקחו לנו את הנשמה, חלני הממני. די, עד כאן, תבוא ולא תוסיף. בעזרת השם יתברך, אנחנו רבותיי, כולנו בכוח, בכל הכוח. למרות כל המקטרגים והמשתינים, אלה השתבח שמולד בורא עולם, יחתום ויסתום פי כל המקטרגים עלינו ועל התורה. בעזרת השם יתברך, רבותיי, נלך בכוחנו זה ונושיע את התורה ואת ישראל. זה הזמן שלנו עכשיו. ויש אנשים כל מיני בלבולי מוח, לא, אני רוצה להצביע להוא. הוא יעיף את הערבים. רבותיי, זו כפירה. תדעו לכם, זה כפירה. מי יעיף את הערבים? מי יכול להעיף אותה? האם כתוב בתורה, כשתרצה להעיף את הערבים, תצביע לי. תשמור תורה ומצוות, אני אעיף אותן. אני אעיף אותן. וגם את הצירה ישלח אדוני אלוהיך הבא מהדבות הנשארים והמסתרים מפניך. איפה כתוב בתורה שטויות כאלה? אתם יודעים בכמה אנשים, אנחנו, ההבדל בינינו ובין כולם, אנחנו לא מצביעים לאנשים. אני לא מצביע לאריה דרעי, ואני לא מצביע לאף אחד מבפנים. אני מצביע לתורה. זה ההבדל. אנחנו מצביעים לתורה שאנשים המושמעים לגדולי ישראל. זה יש רק אצלנו, אין לזה באף מקום, תדעו לכם. ואני לא שומע לאף אחד, זה לא מעניין אותי בכלל. אז אתה מבלבל לי את המוח, אתם יודעים, אנשים אמרו, אריק שרון יבוא, וואלה יקרא את הערבים. אני לא אשכח את השירים ששרו לו ביום הבחירות שהוא נבחר. אריק מלך ישראל, שהוא מלך, למך. רבותיי, מה שהשמאל לא עשה, הוא עשה, התנתקות הוא עשה בידיים שלו. הוא היה נקרא אבי ההתנחלויות, והוא היה עוקר ההתנחלויות. משהו שאף אחד לא האמין. למה? האמנת בבן אדם? בוא נראה לך מה הוא עושה. מה אתה מאמין בבן אדם? שלא לדבר על המיסטר דוברמן. זה שבכלל הגיע כשאני אהיה שר ביטחון, אני נותן לא זוכר מי זה היה, מחמוד אבס, לא זוכר מי זה היה, לסמאל אני 24 שעות, אנשים, הוא יקרא אותם. מה הוא עשה? קדחת. הוא חבר שלהם הכי טוב היום. מה? תגידו לי, אתם הוא בהחקים את הממשלה, שקרנים!
שקרנים, רודפי כבוד ובצע, שקרנים. אתם מאמינים לשטויות האלה? אז אני מאמין עכשיו לעוד אחד שיבוא, אני ואני. הלו, תדע לך, מי שישים פתק של תורה, ידע לעצמו כל הזכויות, זה בטוח תקבל, לדורי דורות. שמה? קודם כל אתה התנתקת מהקדוש ברוך הוא. לא שמעת מכל גדולי ישראל. זה קודם כל. אין לך על מה להתנדנד בכלל, אח שלי, אחותי, אחי, בניי, בנותיי, אני אוהב אתכם. אל תברו בשמיים, תצעקו עליי, הרב, למה לא אמרת? אני אמרתי את שלי. רבותיי, ידעו לכם, אין מצווה. הרב עובדיה היה פוסק גדול. הרב עובדיה, פסקים שלו, זה משהו מטורף, 930 עגונות. אתם יודעים מה זה? להתיר 930 עגונות ואפילו אחד הוא לא טעה. הרב היה בוכה. אתם יודעים, לילה אחד הרב כעשה פסק של עגונה. היום ראינו את הרב דוד מספר את זה. פסק של עגונה, להתיר אותה. אתם יודעים מה זה עגונה? אולי יש כאלה שלא יודעים מה זה עגונה. הבעלה, משל במלחמת יום הכיפורים, היו הרבה כאלה שלא חזרו. עכשיו לא יודעים אם הוא מת, לא יודעים מה, אנשים החליפו ביניהם מגפיים, נעליים, החליפו דיסקיות, לא היה אידיאל כלום, ואנשים לא חזרו. עכשיו האישה שלהם לא יודעת, בעלה חי, בעלה מת, בעלה בשבי, היא לא יכולה להתחתן, היא בת 20, 21, יכולה להישאר ככה כל החיים סכנה, ובוכה. למי הלכו? לכל גדולי הדור. אף אחד לא הסכים לקחת את התיקים של העגונות. מי יטפל בזה? זה תורה מטורפת, זה פחד. אתה מתיר אישה לעלמה, יש את איש, פתאום בעלה חוזר והיא נשואה. בעלי חזר, אימאלה, מה עושים? אף אחד לא הסכים לקחת את זה. גדולי אשכנזים, גדולי ספרדים, כולם. לא, לא, אני לא, אני לא, לא, לא מתעסק עם זה, עזוב אותי. רב אחד היה שלקח, התיר עגונה אחת, אותה אחת שהוא התיר, אחת, בעלה חזר. רבותיי, הרב עובדיה לקח את זה, אמרו רק הרב עובדיה. 930! אחד לא חזר. 930 התיר. אז הרב יושב לילה אחד וכותב תשובה. הבן שלו רואה אותו שעה ארבע לפנות בוקר, כותב. אמר לו, אבא, מוחר, הרב הולך לישון. אני אלך לישון? בת ישראל שם יושבת בוכה בעגינות? איך אני יכול לישון שהיא לא יושנת? חכה רגע. סיים את הפסק? אמר, מותר, מותר, מותר. תביא לי את התיק. מה אתה רוצה מהתיק? נצא את הטלפון שלה. באמצע הלילה הוא מתקשר אליה. שלום גברת. הרב, מה יהיה מחר? אמר לה גברת, התקשרתי להרגיע אותך. אנחנו מחר מתירים אותך, תשני רגועה. אתם שמעתם מה זה גדול דור? הוא לא מקבל על זה שקל. עד שבועיים, עד עכשיו היית גונה, תתאגני עוד קצת, תאגני במעגן. תראו מה שזה. רבותיי, הרב היה פוסק עם לב, עם נשמה. חיפש את הכוח הדהתרה, אמר, מה מכבידים על המשרד? מחפשים חומרות בהלכה. צריך להגיד מה גדר ההלכה. הרב היה פלאי פלאות, כוח הדהתרה. תקשיבו טוב רבותיי, הרב היה פוחד בהלכה, פחד אימים, היה רועד שהיה כותב תשובה, ותשמעו מה הרב כותב, רבותיי זה הלכה פסוקה, לאבל בר מינן אסור לצאת מפתח ביתו, אסור, אסור לו לצאת, יש גדרים מסוימים, אתה מותר לו לצאת, הרב מביא פסק להלכה, אם האבל הזה בר מינן יש לו, נולד לו בן והוא רוצה להיות סנדק, מותר לו ללכת לברית, לא יחליף את הנעליים, וילך ויהיה סנדק ויחזור מיד. יש גדרים מסוימים, אין לו מניין בבית, הוא הולך להתפלל בבית הכנסת, חוזר. אתם יודעים מה הרב כתב? רבותיי, זה לא פשוט. מותר לאבל ומצווה וחובה לאבל ביום הבחירות לצאת מביתו להצביע ויחזור. שמעתם? זה לא בדיחה. זה לקחת פסק הלכה, זה לא עכשיו תגיד, אנשים יגידו פוליטיקה. אתה אומר שהרב של פוליטיקה אמר לעשות נגד ההלכה, אתה השתגעת. רבותיי, זה פראות להגיד את השטויות עליו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הלו, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק תמים היה בדורותם. למה לא דאגת לבני דורך נוח? בדורותיו היה צדיק, כאילו היה בדור אחר לשיטה אחת, לא היה נחשב. למה לא דאגת לבני דורך? אברהם אבינו דאג לבני דורו, מרן הרב עובדיה דאג לבני דורו. כל הדור שלנו זה הרב עובדיה. עד היום רבותיי לא היה דבר כזה, עד היום, 9 שנים עברו זה כאילו היום. אתה שומע אנשים, עלי תהיה בחנות היום, איפה שאני הולך אני שומע חילונים מדברים, הרב עובדיה, הרב עובדיה, וואי לה אני לא מעכלת את זה. מה את לא מעכלת גברת? אישה חילונית, 9 שנים, לא מעכלת. הייתי היום בחנות בצהריים, אישה אחת אומרת, אני לא מאמינה באף אחד, אני לא מצמיעה. כולם שקרנים. את יודעת מה, אבל אני אגיד לך משהו? נראה לי נצביע שס. רק בגלל הרב עובדיה. אישה חילונית. רק בגלל הרב עובדיה. אמרתי לגברת, תדעי לך, אנחנו לא מצביעים לאנשים. אנחנו מצביעים לתורה. אנחנו מצביעים בגלל שהרב אמר. אמרתי לי, בדיוק. זה מה שאני יודעת.
שאנשים, כמה שהם חילונים, אבל יש להם דעת. כאלה נסחפים אחרי השטויות שמבלבלים את המוח בתקשורת. איך אתה מאמין לכל האנשים הרעים והחטאים האלה, שכל מגמתם היא טובת הערבים, כל מגמתם היא נגד העם? הזיה! איך אתה שומע אותם בכלל? איך אתה נותן להם במה אצלך בבית? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אין בעולם כמו זיכוי רבים. וכמו שאמר הרב, פתק אחד, אין זיכוי רבים גדול ממנו. כי כל הארגונים של התשובה שמקבלים עזרה בכסף, רבותיי, שארגוני תשובה, הם צריכים להביא לבחורים צעירים, מביאים להם פיצות, מביאים רבנים. כל זה עולה כסף, זה משאבים. מאיפה יקחו? הרי אלה נותנים את הכסף רק לתיאטרון הבימה, לבית ברל, הם נותנים את הכסף, אני יודע מה, לכל מיני מוזיאונים. יש מוזיאונים שבחיים אף אחד לא נכנס למוזיאון הזה, חוץ מהם בעצמם. נותנים כסף למי? לגל השקט ברדיו. זה שומע את זה, אולי זה בבוטקה, בכניסה לבית הקברות, אולי הוא שומע את זה. פעם שאלו אותם, למה זה עולה כל כך הרבה כסף? בשביל מה אתם משקיעים כסף בגל הזה? גל, כל המוזיקה. כל מיני יצירות של וגנר, באך, מי שומע את זה? אלה בגיל 700. את מי זה מעניין? זה עולה המון כסף. שאלו אותם למה. אמרו, אם לא נעשה את זה, לא נחשב נאורים בעולם. אוהו, איזה יופי. אתם שומעים איזה טענות מטופשות. כסף לתורה אין. הדתיים זה השרלטנים, ומוצצי הדם, והעלוקות, והגנבים, והשקרנים, ולא עושים כלום. והם לא עובדים. אני לא מבין, הוא אומר, ברקוביץ' הזה, הדתיים לא עובדים. פאנו וודצ'ק, אני לא רוצה לעבוד. דחקתי לעבוד. וואלה, לא בא לי לעבוד. מי אתה שתגידי? לא בא לי לעבוד. קודם כל שזה שקר. אם הרי אני לא יעבוד, לי לא יהיה כסף. מה אתה מבלבל את השכל? דתיים לא עובדים? אתם יודעים כמה דתיים עובדים? יש לכם מושג, חסידים בכלל כמעט כולם עובדים. אתם יודעים כמה עובדים בדתיים? מה זה הקשקוש הזה? למה כל הדתיים, מה ראית אותם שעובדים על ספסלים? אתה רואה ברחוב ספסלים, דתיים שמה? בוא נקום לנץ בבוקר מהספסל, אחי. אתה ראית את זה? מה, בולי מוח וקדם? ואנשים בולים את זה, כאילו, בוא אתה מפגר, מה, אתה לא רואה את המציאות? וואלה, אתה רואה חרדים ממרצדסים. מאיפה זה? לא, הוא לא עובד. נפל לו מרצדס ליד הבית. הוא גנב את זה מראש הממשלה. תגיד, אתם השתגעתם על השכל שלכם? אתם יודעים כמה עשירים גדולים יש חרדים? מה, אתם בלבלים את המוח? וחוץ מזה, לא בא לי לעבוד. יש לך בעיה, באתי לקחת לך מהכיס. לא רוצה לעבוד. מישהו יכול חייב מישהו לעבוד? אתם יודעים כמה חילונים יש שלא עובדים? אתם יודעים כמה? כמה חילונים לא עושים צבא? אתם יודעים שזה מוכח, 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 סטטיסטית, שיש יותר חילונים שלא עושים צבא מאשר חרדים שלא עושים צבא? אתם יודעים את זה? ואלה עם אישור של בן גוריון, שהוא חתם על זה שמי שתורתו אומנותו פטור מהצבא? פטור! חתימה של בן גוריון, גדול הדור. חתום על זה גדול הדור שאתה פטור. בשיטתם זה גדול הדור. זה עם הליפה בצדדים, זה גדול הדור אח שלי. והוא חתום על זה, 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 זה הלכה למשה לדוד בן גוריון לא יודע מאיפה, מאמא שלו, לא יודע מאיפה. הוא חתם על זה, מה אתה רוצה? אז זה הלכה, זה הלכה שלכם, לא שלי. זה הלכה שכתובה פסוקה אצלכם. אז אתה בא אליי בטענות? ואצלכם כל מי שלא הולך, זה נגד החוק. זה משתמטים, זה שקרנים, זה אלה שעבדו בצבא, שיחקו אותם משוגעים, שיחקו אותם דרובים. זה מה שיש. ואלה שכן עשו צבא, אתם יודעים כמה שעשו צבא, הלוואי שלא היו עושים. חוץ מזה שהם אכלו בצבא מעדן שוקו בבוקר, ואכלו לחמנייה, מה אתה היית? אינה, אני שירתי את המדינה. מה היית? רשר ממטרות. איזה יופי, הוא כיוון את הממטרה. מלא בלי זה? לא יודע, אולי עבאס היה מגיע לפה. די כבר, והוא היה שקמיסט. מה זה שקמיסט? בפרסית שקמיסט. שקם, רק מבלה את הבטן שלו. מה היה בשקם? והאור, אתם יודעים כמה אנשים, איך אתה בצבא? 13-5. מה זה? 5 ימים, 13 בבית, 5 ימים בצבא. ובחמש ימים בצבא הוא הולך 3 דקות וחוזר הביתה. שידי צבא מלא. על מי אתם חרטטים? תגיד, מה אתה בלבל? אני רואה את הבחורים, אני רואה במה נדובה. אומרים שאנחנו, שאיננו צרה, אנחנו לא דאגים לעם. רבותיי, אני אומר ככה, יש לך כסף לתת לערבים? אני טוען טענה פשוטה, כל מי שעשה צבא באמת, באמת, משרת את המדינה והולך לצבא כמו שצריך, אני חושב שמגיע לו משכורת יפה מאוד כל חודש. למה אתה נותן לו? לא יודע כמה אתם יודעים, 700 שקל, 800 שקל בחודש, בדיחה. תגיד לי, מה, אתה ליצן? תן לכל מי שחייל בצבא 5,000 שקל בחודש, תן לו 6,000 בחודש. שהוא מסיים את הצבא, תן לו מענק לקנות דירה. מי שעשה צבא מגיע לו בית.
בא אחד, עולה מברית המועצות, עולה מג'הנם, מקבל את כל הזכויות של העולם. הוא לא עשה צבא וגם לא יעשה, מקבל הכל. וזה שגר פה, הגר אשר מתחתיך עולה מעלה מעלה, ואתה יורד מטה מטה, אז יש בזה היגיון? אין שום היגיון בכלום, אני בעד. וקמינו לי כל תלמיד חכם ורב יגיד לך את מה שאני אומר. אנחנו בעד זה. תדאג לעם שלך, תדאג לי למשקיעים פה. אני בעד שיעשו כמו בארצות הברית, רבותיי, לוחם, ייכנס לצבא, יקבל מזכורת בומבה. לא צריך מלא, סתם מיליונים חיילים. אני הייתי בבקום, אני הזדעזעתי. הזדעזעתי. אני צריך להיכנס לחדר? יושב שם בפקד. תקשיבו טוב רבותיי, אני לא צוחק אתכם, אני ראיתי במו עיניי, לא משקר, אני מלא דרון קודש. יושב שם מפקד, שני רגליים על השולחן, אני לא אשכח גם באיזה משחק הוא שיחק בטלפון. יש אופנוע כזה עולה בהר, אני אומר לו, אדוני, אני צריך, חכה, חכה בחוץ. הוא לא מתבייש, הוא רואה שאני שרואה אותו משחק. חכה שאני אסיים. אסיים מה? רבותיי, 40 דקות אני בחוץ, והוא, איזה מפקד, נוסע בערים עם אופנועים, איזה מפקד, יא וואלה, זה הזיה, אני אומר לכם, זה מטורף, אתם באים לתת לנו מוסר, אני לא מצליח להבין, תראו מה שהולך כאן. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, יש לנו לקחת, להגיד, וואו, איזה סיפורים על הרב עובדיה, איזה יופי. לא בא להיות ליופי. והיו עיניך רואות את מוריך. צהילך בעקבי הצון. תסתכל מה הרב עשה, אני רוצה לעשות כמור. מה הרב השקיע למען עם ישראל, גם אני רוצה להשקיע. מה הרב היה מזכה הרבים, אני רוצה להיות מזכה הרבים. אתה כל שבוע מגיע לשיעור, יפה מאוד. למה לא דאגת לעוד חבר שיגיע לשיעור? למה? את באה לשיעור, מה עם החברה שלך? היית שומעת מילה אחת, אתה חוזרת בתשובה. אתה מתחיל לשמור תארת משפחה. אתם יודעים מה זה קראת? ירחם השם, קראתות, ירחם השם. איזה צרה, איזה צרה צורה. קראתות ומיטות בידין על ימין והשמאל. מחבלים שבתות, לא יודעים, מסכנים. באים מקבלים, טובלים במי הדעת. מקבלים דעת, מקבלים שכל. מתחילים לשמור תורה ולשמור מצוות. מתחילים להניח תפילין, לשמור שבת, לחיות כמו יהודים בארץ הקודש. זה צריך לחוב לכל אחד ואחד מאיתנו, צריך לחוב לך. איך זה יכול להיות שאתה רגוע, כאילו מה אכפת לי, אני את נפשי הצלתי. זה נוח, זה לא אברהם אבינו. זה לא אברהם אבינו, אני הצלתי את עצמי. המדרש אומר כשנוח יצא מהטבע. נוח יצא מהטבע, אחרי 12 חודש, שנגמר המבול, שלח את העורב, שלח את היונה, הנה זה עלי זית דרף בפיה, ויפתח נוח את מכסה הטבע, השתבח שמו לעד, נוח יוצא, הוא ובנה ואשתו וכל החי, כולם יוצאים החוצה. מה הוא רואה? וירא נוח והנה חרבו פני האדמה. רבותיי, כל האדמה פיצוצים. אתם יודעים מה זה האדמה אחרי מבול? כתוב שבמבול גם האדמה קיבלה עונש, גם היא נמחתה. כי בגודל גובה מענית המחרשה, כמה שמחסה נכנסת ככה נמחק מהאדמה. רבותיי, אנחנו קוראים את זה, יופי, יופי, עולם חדש. מה עולם חדש? תראו לעצמכם רבותיי, אתה גר באור יהודה, חס ושלום. הוא גר בנתניה, הוא גר בעפולה, הוא גר בחיפה, לא משנה איפה. אתה נכנס לתוך מקום סגור, אתה יוצא, הבית שהיה פה איננו, הבית ההוא איננו. איפה רובן, איפה שימון, איפה דוד, איפה המקולת? אין כלום! חוץ מהאדמה, רבותיי, כל שטח נקי, אין כלום. כל השכנים שלך, כולם מתים. אתה רואה גביעות ברצפה. אתם יודעים מה זה הדבר הזה? שלא תדעו. שלא תדעו. שאף אחד מאיתנו לא ידע. ואז נוח מתחיל לבכות. איפה כולם? מצא בת קול ואמרה לו, הקדוש ברוך הוא אומר, רעיה שתיה, רועה שותה. אתה בכלל, כל אחד שהוא מנהיג בדור, הוא נקרא רועה. אתה רועה שותה, למה? עכשיו אתה בוכה? אם היית בוכה לפני המבול, להתפלל שלא יהיה מבול, אז היית מצליח להציל. עכשיו זה כבר מאוחר, מה אתה בוכה? על חלב שנשפך? רבותיי, לעתיד לבוא. אנשים רוצים משיח. אתם מבינים משמעות של משיח? זוהר אומר שיהיה ימים של חושך שמלא רשעים ימותו. אתם יודעים מה זה, רבותיי, לקום בבוקר ולראות מקומות שלמים שנעלמו? אף אחד לא רוצה לראות את זה. אז מה צריך לעשות? צריך להעיר את עם ישראל, להחזיר אותם הביתה.
להחזיר אותם לקור מחצבתם, להכיר את הקדוש ברוך הוא, להכיר את התורה, להכיר את המצוות, להכיר שהשם אוהב אותם. אהבתי אתכם, אמר השם. אותם אנשים לא מבינים, השם אוהב אותך, לא משנה באיזה מצב אתה. הקדוש ברוך הוא רוצה אותך חזרה אליו הביתה. את זה כל הזמן הרב עובדיה היה מנסה להמחיש לכולם, כמה השם אוהב אותם. אתם לא יודעים כמה השם אוהב אתכם. זה הייתה מורשתו של הבעל שם טוב, מורשות של חסידות. כל התורה כולה, אהבתי אתכם, אמר השם. הקדוש ברוך הוא כועס על אליהו הנביא, שמדבר בגנותם של ישראל, את בריתך, לא שמרו בריתך, והרגו את נביאיך, ושמרו את מזבחותיך. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה מפוטר. תמשך את אלישע בן שפט תחתיך, ואתה תעלה אליי בסערה השמיימה. למה? אתה דיברת סערה על עם ישראל. מביא אלה לרעיון, יש לנו מושג רבותיי. הוא מדבר על אנשים שעשו דברים נוראים, ששברו את המזבחות, שהביאו עבודה זרה, והקדוש ברוך הוא כועס עליו. אז על מה? אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת. תדע כמה השם אוהב אותך, כמה אוהב את עם ישראל. הוא לא רוצה שספרו דלטוריה על בנת. חלילה, חלילה, בר מינה, אני מדבר על דלטוריה על עם ישראל. כשמה שאני מדבר זה רק, זה כמו שירמיה הנביא היה צועק. והשם אומר לו, תצעק, תגיד להם. אגד לעמי פשעם ולבית יעקב חטאותם. כשאתה אומר את זה לציבור, אתה אומר להם כדי לחזק אותם, זה המטרה שלך, זה מצוין. גם שם צריך בזהירות, אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הקדוש ברוך הוא ממתין לנו, שנעשה מעשים, שנעורר את העם, שנבין את גודל האחריות שלנו בכל דבר ועניין שאנחנו עושים, שנשמע בכל התורה בכל דבר ועניין. ההלכה מדבר איתך גם על שירותים, אתה יודע? איך מתנהגים בבית הכיסא, איך מתנהגים באמבטיה. אין מקום שהתורה עוזבת אותך. אתה אפילו בא לקשור נעליים איך. התורה מדברת גם על שירותים וגם על כל דבר וגם על איך צריך להצביע. כן, גם זה תורה. אתה צריך לדעת שיש עליך אחריות גדולה. מרן הרב עובדיה היה אומר זריזים מקדימים למצוות. ביום של הבחירות היה הולך לנץ ומיד אחרי הנץ היה הולך להצביע. הוא אומר זריזים מקדימים. הם צלמים אותו שאחרי הנץ מיד הולך להצביע. וכך היו הרבה גדולים ועד היום. זו מצווה, זה להקים את התורה, זה להילחם בכל שונאי התורה. הם חולמים על זה שהלוואי שהחרדים חלילה לא יוכלו להצביע. מה קורה פה? חרדים, צריך להיות חרדים מהמצב. צריך להיות חרדים שזה, צריך להיות אפילו, לא יודע אפילו אם אתה חילוני הכי גדול, אתה צריך להיות לדעת, בוא נהיה יש גבול. אפילו חילוני לא רוצה שיהיה פה נישואי תערובת. חילוני נורמלי, אני מדבר, אני לא מדבר על המטורפים שאיבדו את הזהות שלהם. אתה גם צריך לרצות את זה. יש מישהו שלא רוצה? מי לא רוצה פה תורה? מי לא רוצה פה עירת שמיים? מי לא רוצה פה מדינה של בשר כשר, שלא יפתחו פה כל יום חנויות טרפה, טיב טעם, בר מינן. איזה דברים. רבותיי, פעם שהיו שומעים חנות חזיר, הבן אדם היה נופל על רצפה. היום? אה, כן? מה אתה אומר? זהו, עברנו. נקסט. חילולי שבת. חנויות פתוחות בשבת. איפה היה דבר כזה שהייתי ילד? איפה היה? אם הייתי שומע את זה הייתי מתעלף. עליות פתוחות, עסקים פתוחים. לא להאמין, לא להאמין מה שהולך. לא חלילה, אינני בא לקטרג, אני בא רק לומר. שברגע שיהיה לנו יותר תורה, תולדיי, שיהיה יותר כוח לתורה, שכל הליצנים האלה יסחרו פיהם, והם יהיו מחוץ לממשלה, לא מחוץ לקואליציה, הביתה. מרץ... שילכו במרץ הביתה. בהרבה מרץ יעופו הביתה. שכל אלה ילכו החוצה, החוצה. ברה, ברה. צריך לעשות בורר עם נפה. כל הבררה למטה. הביתה! די! הגעתם עד פה. הביתה. זהו. זהו. גמר. זה צריך בשביל זה כוח. כשאנחנו רבותיי באמת, נפתח. נפתח את האוזניים שלנו טוב טוב להקשיב לכל חכמי ישראל. נפתח את העיניים שלנו טוב טוב להסתכל מה התורה רוצה מאיתנו. ועשית ככל אשר ירוך. ועשית ככל אשר ירוך, רבותיי, עם פתק אחד אתה יכול לעשות ים של תורה, ים של חסד, ים של דאגה לנזקקים, למסכנים, לנחשלים, לזקנים, לנכים. רבותיי, הרי כל תנועה, תנועה של תורה, הם לא עושים מה שהם רוצים. בניגוד לכל התנועות שכל אחד עושה מה בא לו. הם הולכים גדולי התורה, מה הם אומרים להם עושים? אני שואל אתכם שאלה, האם שאלו את גדולי התורה? לדאוג לנכים? יש שאלה? שואל אתכם, אתם מכירים רב אחד שיגיד עזב אותם, שישארו נכים? אתם מכירים דבר כזה? מי שמכיר דבר כזה שיצביע, אני אשבור לו את האצבע שלו גם. אתה מטורף? יש דבר כזה?
מה עם העני? תעזבו אותה. רבותיי, אין דברים כאלה. לפני שנה, שנה וחצי, הרב אריה דרעי, משרד הפנים, לקח כרטיסים, רבותיי, הוא נתן לכל משפחה עם 10 ילדים ומעלה, 2,400 שקל לחגים. אתם יודעים מה זה? זה בוכתה של סכום ממשרד הפנים. אתם מבינים על מה מדובר? כמה זה עזר לאנשים? וזה לא דתיים. חילונים, דתיים, אין קריטריון כזה לחרדים, לכולם. אז מה, תגיד לי שלא עזרו לך? מה הולך כאן, רבותיי, שתבינו, זה מהמסד ועד התפחות, מהדברים הגשמיים ועד הרוחניים למעלה. זה כל זה נמצא בסכנה, וזה בידינו לתקן. אנחנו יכולים לבחור משיח בן דוד, אנחנו בוחרים משיח בן דוד כל הזמן ומצפים לו כל יום. כשאתה נמצא, שנייה. אנחנו ידידי מבקשים, רגע, אנחנו מבקשים כל יום, רגע, אני נתתי לך לדבר, שאני לא נותן לך פעם לאף אחד לדבר בשיעור, נתתי לך לדבר, שנייה, צריך לדעת דבר אחד, אנחנו כל יום בתפילה אומרים את צמח דוד עבדך מירת עצמיח ומתפללים ומייחלים, אבל דע לך שהתורה לימדה אותנו הנהג בהם מנהג דרך ארץ. אני אשאל אותך שאלה, בזמן של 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 גזירת המן על עם ישראל, בוא לא נעשה כלום, נשב בשקט ורק נתפלל ולא נעשה שום דבר? לא, מרדכי ידע את כל אשר נעשה וניסה לדבר עם אסתר וניסה לעשות. נשאל אותך שאלה, זה לא חוסר באמונה? תדע לך דבר אחד, קודם כל, לפני שאני עונה לך, אתה צריך לדעת שכמה שאתה חכם ואתה שואל שאלות טובות, אתה לא יותר חכם מכל גדולי הדור. אתה מסכים איתי? שנייה, רק תענה לי בכן ולא. אתה יותר חכם מכל גדולי הדור? יופי. אז אם הם החליטו שכן צריך לעשות, התשובה שכן צריך לעשות או לא צריך לעשות, צריך לעשות. עכשיו אני אסביר לך למה. קודם כל תדע שצריך לעשות. קודם כל, ועשית כחושב לך, גם אומר לך על ימין שהוא שמאל, אתה צריך להאמין. ואם לא, אנחנו בבעיה של חוסר אמונה. זה אחד. שניים, אתה צריך לדעת, הנהג בהם מנהג דרך ארץ. התורה חייבה אותנו בחובת השתדלות. התורה לא אמרה לך, תשמע, אל תעשה צבא, ואם יבואו אויבים, תשב ככה ותמתין. צא למלחמה. תדע לך דבר אחד, זה גם מלחמתה של תורה אותו דבר. נלחמים על התורה, אתה צריך לדעת שאתה צריך לחזור שלך. זה שאתה צריך לרצות משיח, הכל יפה מאוד. אח שלי, הכל מצוין. אתה יכול לצעוק משיח מצוין, תצעק, תבכה, תתחנן, אבל זה לא שולל את זה שאני צריך עדיין. אתה צועק משיח, אל תלך לעבוד. שיבוא משיח, לא צריך לנקס, יש בגדים על העצים, אוכל על העצים. אל תלך מחר לעבודה. תחכה שירק גשם על העצים. תחכה. כשאני באתי וצעקתי לבורא עולם ובאמת בכיתי, קיבלתי הכל, אם זה דירה, קניתי דירה בזכות זה, אני אומר לך... ברוך השם, אני לא אמרתי שהתפילה היא לא גדולה, עוד הפעם. הכל בסדר ידידי, אתה צריך לדעת שאתה חייב לחיות על פי הקריטריונים שקיימים בעולם הזה. אבל אנחנו גם במקום חשוב. שבאחמד משיחה, שאין לנו שם רועה. אין רועה. אין רועה, ואם הרב היה היום, מה הוא היה אומר לך לעשות? אם הרב היה היום, אח שלי, שנייה, תמתין. אם הרב היה היום, מה הוא אומר לך לעשות? להצביע או לא להצביע? הייתי הולך אחריו, אז תלך אחריו, זה גם עכשיו. אם הרב נפטר ואתה מפסיק לעשות מה שהוא עשה, סימן שאתה לא מאמין בו. זה כלל ברזל. מה שהרב אמר, טוב, אני סיימתי פה, אני לא, אני באמצע שיעור, די, עד פה. לכן רבותיי צריכים לדעת, אנחנו צריכים לעשות את שלנו. כל הטענות הן יפות, אבל אחרי הכל צריך לדעת. אני יכול להביא טענות וראיות וקישיות, אבל אחרי הכל צריך לדעת. התורה אומרת, ועשית ככל אשר יורוך. כך פסקו כל גדולי הדור, מקצה לקצה, אשכנזים, ספרדים, ליטאים, חסידים, תימנים, מי שאתה רוצה. כולם פה אחד. אנחנו עם כל הכבוד, עם כל הקושיות, אתה לא יותר חכם, אתה לא יותר חכם מהבורא. אנחנו צריכים לעשות מה שהתורה אומרת. ולכן רבותיי, אני בזה מסיים ואומר, כל אחד מאיתנו יהיה חזק וידע לעשות את מה שהתורה אומרת. ידע לחזק את גבולות הקדושה. ידע לחזק את גבולות הקדושה ולהביא אנשים לשיעורי תורה. להביא אנשים אליו הביתה שיבואו איתו, שיראו מה זה שבת קודש.
רבותה, יהודי אחד יתעם פעם שבת אצלך בבית. תן לו להרגיש את זה. פעם אחת יקרא איתו לתחיל בית כנסת. יום אחד בוא איתי לבית כנסת, תניח תפילין ביחד איתי. זה לא דברים שהם רחוקים. רבותה, אני תמיד אומר, תמיד אני אומר את הדוגמה הזאת. רבותה, תראו איזה פחד. איזה תביעה יהיה על האדם. תראו, רשעים, אלה המיסיונרים. כמה הם טבחו בנו. הם מסוגלים עם החוצפה שלהם לדרוך על האדמה הזאת ולדפוק בתים של יהודים, ללכת ולגרום להם כביכול לבוא לטבול לנצרות. אתם שומעים איזה חוצפה? הם עושים את זה. ואנחנו, דלת מולך לא יכלת לדפוק, שכן, אח, קרוב, להגיד לו בוא לשיעור תורה, בוא תקשיב, בוא תשמע דברי אלוקים חיים פעם אחת. תן לעצמך הזדמנות להקשיב. פעם אחת, לא יותר. פעם אחת. רבותיי, אתם לא מבינים כמה אנחנו יכולים לעשות. בקטנות, לא בשמיים, תאמינו לי, לא קרה, לא רחוק הדבר. לא בשמיים מי ולא מעבר לים, זה ממש קרוב לך הדבר מאוד. ולכן כל אחד צריך להתאמץ ולעשות ככל שביכולתו לחזק את גבולות הקדושה, להביא אנשים לשיעורי תורה, להביא אנשים להכיר את הקדוש ברוך הוא. נשים, תדאגנה לנשים, כמו שכתוב, אברהם מגייר את האנשים, שרה את הנשים, וככה היו מחזקים אותם והיו מביאים אותם תחת כנפי השכינה. ואת הנפש אשר עשו בחרן, שואלים חז"ל מה זה נפש שהוא ברסו בחרן? כל המלמד בין תורה, בין חברות תורה, כאילו עשאו, עשאו, עשו בחרן. כל אלה שהכניסו אותם תחת כנפי השכינה. אישה מדברת עם חברתה, מסבירה לה טהרת משפחה, מסבירה לה שבת, לוקחת אותה לשיעור, היא מקשיבה, היא מתחזקת, היא שומעת, היא מבינה עניין. לכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו ידע את גודל החיוב הרובץ על כתפיו בדור הזה, וללכת בעקבות מרן. זה מה שהוא עשה, וזה מה שאנחנו עושים אחריו. צהילך בגבי הצון. כל הערכה שהיא רופפת בידך, פוק חזה מה ימד דבר. תסתכל מה עם נוהג, מה גנהגו גדולי הדור, כך תעשה. וזה רבותיי צו השעה, לחזק גבולות הקדושה. זה הפרשה הזאת, פרשת נוח, לא סתם רב נפטר בפרשה הזאת. ממש אתה רואה את העניין הזה, שכל הזמן, כל חייו זה היה מסעת נפשו, לדאוג ליהודים, לדאוג לכשרות, לדאוג לתורה, לדאוג לשיעורי תורה, לדאוג לכל מה שאפשר לעזור לעם ישראל בכל תחום. וכמו שאמרתי רבותיי, יום שלישי הבא, בעזרת השם יתברך, כל אחד ואחת מאיתנו, לא די שאני הולך להצביע ואני דואג לעשות את המצווה, צריך לזכות כל יהודי ולדעת, אנחנו צריכים להרחיב גבולות הקדושה ולתת כוח לקדושה ולסלק את כל אלה שמנסים לעקור תורה מן הארץ. רבותיי, לעקור תורה, זה המגמה שלהם, לעקור תורה. הייתי בהוד השרון, יש שם פארק, היה בכניסה לפארק, סוכה, אשרי ישראל, לא להאמין, עוד השרון עשו סוכה. לזיכוי הרבים בסוכות, שאנשים אלף הולכון, תבח שמו. הבן שלי רב שמואל אומר לי, אבא תסתכל מה כתוב בכניסה לסוכה. ברוכות הבאות, ברוכים הבאים. זה כבר התחיל להיכנס. תמיד ברוכות הבאות, ברוכים הבאים, ברוכים, ברוכות, ברוכות, ברוכים, בואו, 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 בואו. כל הקשקושים האלה שנכנסים לתודעה מהדלת האחורית, זה לא הבעיות שלנו, כן? אבל תראו את השטויות שלהם, במה הם משקיעים. כמו שאמרתי, הם רוצים להשקיע בתמרורים, גם דרובה הזאת, אני לא יודע איך קוראים להם, שוגעת הזאת. לשנות את כל התמרורים, מזה שאתה רואה איש בתמונה, איש מצויר, שים אישה. עכשיו אני רוצה להקשות קושייה, הם אומרים, רגע, זה עם גברים, אז אתה, איך זה נקרא, מי שנגד נשים, שכחתי, זה שוביניסט. אני לא מבין, ואם הגברים יהיו מאחורה, איך יקראו לזה? עכשיו נשים יהיו מקדימה, מי אמר? אז אולי נשים את שתיהם, שישימו איש ואישה ביחד ברמזור. למה לא אחד? אז ברמזור שאנחנו רואים גם רמזור, אתה רואה איש עומד, תעשה איש ואישה. ומה עם הכלב? קשיה, הגוף הקשיה. מה עם הכלב? הרי גם הכלב צריך להיות באמצע. בקיצור, מה עם האיגואנה? בקיצור, רבותיי, זה לא ייגמר, בסוף איתך רמזור, פלזמה. כל השורה של כל בעלי החיים בבית אצלך יהיו במעבר. די כבר. די, אין לזה סוף. כולנו יחד נתחזק, נזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, והעולם יהיה איתנו, ויאמר די לצרותינו, שלחנו משיח צדקנו, זכותו של מרן רבנו ועובדיה יוסף יגן עלינו ועל כל ישראל. אמן, כן, יהי רצון.